בוקר טוב. שלוש שנים עברו מאז החל גל המחאה הגדול ששטף את רחבי הארץ. אזרחים רבים, צעירים ומבוגרים, ביקשו לכבוש את שדרות וכיכרות העיר במחאה על סדר היום הכלכלי-חברתי של המדינה ועל אוזלת ידה של הרשות המחוקקת וזו המבצעת בהקלה על מצוקות רבים. למרות הנפח המרשים מאוד של המחאה, רבים לא היו שותפים לה. אחת ממטרות יום העיון הזה היא לבחון מדוע קבוצות רבות בחברה, ערבים, חרדים, עניים, לא מצאו שפה משותפת עם המפגינים והודרו ממנה. יום עיון זה מסיים תהליך של למידה משמעותית בדמות סדנה אקדמית שהחלה לפני יומיים בירושלים. האירוע כולו נערך בחסות הרשת הישראלית של קרן אנה לינד. הקרן, למי שאינו מכיר אותה, שמרכזה באלכסנדריה, מאגדת בתוכה רשתות חברתיות ב-42 מדינות ברחבי הים התיכון ואירופה. מטרתה של הקרן הוא לתמוך בשיתופי פעולה באזור ובפיתוחה של חברה אזרחית בריאה ודמוקרטית ובדיאלוגים בין תרבותיים. במסגרת זו חברנו יחדיו מספר ארגונים על מנת לערוך את יום העיון החשוב הזה. אני מבקשת להודות לשותפים השונים, למכון ון ליר, לשתיל, ליוזמת קרן אברהם, עמותת נשים בתמונה, טלוויזיה חברתית. תודה מיוחדת לחברתי נטלי עליון, המנהלת את הרשת הישראלית של קרן אנה לינד. אני מקווה שכולכם תהנו היום, ואני מבקשת להזמין את מר אבי דבוש משתיל. טוב, אז בוקר טוב לכולם וכולן. למי שלא מכיר, שתיל ארגון שקיים קצת יותר, או קצת לפני המחאה החברתית, כבר יותר מ-30 שנה, מייעץ, מלווה, מחבר ארגונים והתארגנויות לשינוי חברתי בשלל גדול של זירות ומקדם צדק חברתי, חברה משותפת ודמוקרטיה וזכויות אדם. אז כמובן שבמסגרת המחאה של 2011 והמחאות הקודמות והמחאות אחר כך אנחנו מאוד מעורבים, ואני שמח באמת על ההזדמנות הזו ומודה לקרן אנה לינד ולכל השותפים. מה שהזכיר לי, אני ככה אשמור את המחשבות שלי לאחר כך כי יש לנו תכף את המושב, אבל נזכרתי בסיפור שאני מאוד אוהב של הרבי נחמן מברסלב. יש לו סיפור על מלך ויועץ נביא, שהוא מספר, בא יועץ הנביא למלך ואומר, תשמע, שנה הבאה כל מי שיאכל מהתבואה, וזה אפרופו ימינו החקלאים, אותו שבועות וכו', כל מי שיאכל מהתבואה ישתגע. הם ככה מתקסים את מה הם יכולים לעשות, ואז הם אומרים, לא לאכול מהתבואה אנחנו לא יכולים, אנחנו צריכים לשרוד ולא יכולים לצאת מהכלל, אבל מה שנעשה, נסמן, כל אחד יסמן על מצח חברו איזשהו סימן, שככה נשתגע יחד עם כולם, אבל לפחות שנסתכל אחד על השני, נדע שאנחנו משוגעים. כלומר, תהיה לנו מודעות לדבר הזה. וחשבתי אפרופו, ויהיה לנו דיון שוב, יותר מעמיק אחר כך, על העניין של המודעות ועל העניין של השיגאון, ההיגיון שבשיגאון, והתקופות או התקופה המטורפת שאנחנו נמצאים לטוב ולרע. כלומר, תקופה מאוד נזילה, מאוד דיאלקטית, והמחאה צומחת בתוכה ומתכתבת עם התקופה הזו, ויכול להיות שזה באמת אחד הדברים שהמחאה של 2011 עשתה, לסמן יותר אנשים שיודעים לפחות שאנחנו בשיגעון ומנסים לעשות משהו בנוגע לדבר הזה. אז אני מאחל לנו יום מרתק, לא משנה מי יהיה, אותי לימדו עבודה קהילתית, אנחנו עובדים עם מי שנמצא, ומי שנמצא זה הכי טוב. אני מקווה ומאמין שיצטרפו נוספים. אז תודה רבה שוב לכל השותפים שאפשרו את זה. Go!
מעריך שעוד אתם יגיעו לפה. אוקיי. ממשלה של 94 חברי כנסת שמייצגים את האחוז אחד, את הטייקונים ואת הברי הון. ממשלה של אנשים שאין לה שום תמיכה ציבורית. אנשים הבינו שמצפצפים עליהם, שלא מספיק להם לצאת לרחובות ולעמוד מול שלמה ארצי, שהגיע הזמן להפיכה במדינה הזאת. סוף סוף זה קורה, ישראלים, ישראליות, רוצים לקבל את המדינה שלהם. אין מחאה לא פוליטית ואין צדק חברתי בלי יציאה מהכיבוש והפרדה מהכיבוש. וכל עוד זה לא יקרה, לא יהיה צדק חברתי. אפשר לעשות צדק חברתי רק בבית. תמיד מוטרד מהאווירה הכיפית הזאת, כי בלי זעם לא תהיה פה מחאה, ואני לא מרגיש פה שום זעם. התחלנו להבין מה קורה סביבנו, פתחנו את העיניים, ראינו את האנשים השקופים, שמענו את חסרי הקול, יצאנו מהבית, התחלנו לדבר, ראינו שאנחנו לא לבד בסיפור הזה. הבנו שמדובר במדיניות שמופנית נגדנו ונגד החלשים מאיתנו.
אומרים שהשינוי התודעתי הוא ההישג הגדול ביותר של המחאה עד כה. זה נכון. זה הצעד הראשון שלנו. בכל פעם שאנחנו נפגשים ברחובות, נאבקים ביחד, אנחנו מבינים מחדש שעל העתיד שלנו קשה מאוד לשים מחיר. בכל פעם שאנחנו דוחפים קדימה, אנחנו מחדדים לנו שאנחנו לא רק מקום העבודה שלנו. המינוס שלנו בבנק, המעמד החברתי שהדביקו לנו ככותרת. אנחנו בני אדם חושבים, יצרניים, שאפתניים. יש לנו, לכל אחד מאיתנו, השקפה ודעה וחלום ומקום מיוחד. אבל באותו זמן אנחנו חברה. אנחנו ביחד. אנחנו זקוקים אחד לשני. לא סתם אומרים שלא טוב היות האדם לבדו. והמאבק הזה הוא באמת של כולם. של כל מי שמרגיש שהחור בכיסו מגביל לו את התנועה, את המרחב, את היכולת לראות קדימה. של כל מי שאיבד את קולו ונשמט בין הכיסאות. של כל מי שפתח עיניים ורוצה לראות את הארץ הזאת מתמלאת בחמלה, בצדק, בשותפות, בשוויון הזדמנויות. ואנחנו היחידים שיכולים להחליט איך ומתי המאבק הזה ייגמר. ולכן לכולנו יש אחריות. כאשר פרטנו מהו צדק חברתי, הסברנו שוב ושוב שצדק חברתי הוא בבסיסו חינוך, בריאות, דיור, רווחה, תעסוקה, לכולם. צדק חברתי הוא היכולת להתפרנס בכבוד, לדאוג שלילדים יהיה שוויון הזדמנויות, לא לוותר לעולם על טיפול רפואי בגלל העלות, ושלא נצטרך לחטט בפחים כי אנחנו זקנים, או נכים, או מוחלשים. זה הבסיס לצדק חברתי. כשאנחנו נאבקים על צדק חברתי, אנחנו בעצם נאבקים על פני המדינה שלנו. ועכשיו אנחנו צריכים לשאול אותנו, 3 חודשים אחרי הצעד הראשון, האם המסע הזה נגמר? האם המסע של צעד הוא בכלל מסע? אסור לנו להפסיק ואסור לנו לוותר. שינוי תודעתי זה חשוב, אבל אם המציאות לא תשתנה בעקבותיו, אם המסע הזה לא יימשך, צעד אחרי צעד, לא עשינו כלום. יותר מזה, עשינו נזק גדול. איזה מסר זה ישלח לדורות הבאים, לילדים שבאו הנה עם ההורים שלהם? אנחנו עבדים! השוק חופשים! אנחנו עבדים! בחודשים האלה קמו כל כך הרבה יוזמות, כל כך הרבה קבוצות שעושות, כל כך הרבה אנשים שנאבקים ביחד. מחר בבוקר, כמו בכל יום בחודשים האחרונים, יקומו אנשים רבים טובים שפועלים למען שינוי בכל החזיתות של החברה הישראלית. הם ואנחנו, אנחנו הלב שמחיה בכל יום מחדש את התקווה ואת הדרך לשינוי. אנחנו צריכים בכל יום להזכיר לעצמנו עד כמה המאבק הזה חשוב ועד כמה שהוא תלוי קודם כל בנו. וזהו מסע. אנחנו לא יכולים לעבור לדף האחרון בלי לקרוא את כל הספר. וזה מסע לא פשוט ולא קצר, ויש בו ימים מעייפים ומיישים ומתסכלים, רק תקראו טוקבקים. אבל המסע הזה, שאנחנו בחרנו לקחת בו חלק, הוא הדבר החשוב ביותר עבורנו, עבור החברה שלנו, עבור העתיד שלנו. אני לא יודעת אם זה מייאש או מנחם לדעת שיש עוד דרך ארוכה, אבל אין דבר מעורר השראה ותקווה יותר מאשר לדעת שאנחנו בדרך ושאנחנו יכולים להצליח. העם דורש, העם מקבל. העם דורש, העם מקבל. העם דורש, העם מקבל. העם דורש, העם דורש צדק חברתי. העם דורש צדק חברתי.
שעות מחכים שמשיח יבוא, משיח איש מפתח ידו בכובד, ידו לא ענן צריך וירוחם ממצמץ מצפתם, יהודה מסתכל מהשעון ופתל בעיניו, משרד לצפון, ארצי אלי, בעם יועץ, אחד הצהריים, ובחוץ העולם מתרוצץ, לוחץ צמצם אומר, תביא לנו קפה, ומשיח לא בא. טוב, אז כאמור, שמי אבי דבוש, שמי שתיל, ואלון שוורץ, מנכ"ל, ראש מכון, איך זה נקרא? ראש מכון שחרית, תכף יפרוס את משנתו. הרעיון, כמה דברים לגבי המדיום, קודם כל, הרעיון של המושב הראשון לפחות, זה ממש כמו במחאה, אחד הדברים שאני חושב שהתחדדו לנו במחאה זה שאנחנו רוצים לשוחח ולא לשבת באמת מעל במה ולזרוק את משנתנו הדגולה והמנומקת למטה על העם וללכת הביתה. אז באמת אנחנו נעשה השתדלות, גם אני, גם אלון, נראה תכף מה הזמן שיש לנו, אבל שלפחות יישאר משהו כמו 25 דקות, חצי שעה לדיון, אז ככה כל השאלות, אפשר הערות ביניים, זה רק הופך את הדברים ליותר חיים, אבל שאלות, הערות וכולי, נשמח אחרי שאלון ידבר. אז זה דבר אחד. דבר שני, קצת בכלל, אולי לגבי הכנס וספציפית לגבי המושב הזה, השיחה היא לא שיחה נוסטלגית, למרות שיש הרבה נוסטלגיה, היא לא שיחה היסטורית, במובן של ניתוח היסטורי, למרות שיש עבודה לעשות על הדבר הזה, ואולי צריך טיפה יותר פרספקטיבה, אבל יש עבודה לעשות על הדבר הזה. אנחנו לא מדברים על מחאת 2011, מה שזה לא יהיה, שזו גם שאלה כמובן מה זה מחאת 2011, אלא יותר על ההזדמנויות והאתגרים שניצבים לפנינו היום, בפרספקטיבה של המחאה, ששוב, המחאה זה משהו מאוד גדול להגיד ולאו דווקא מוסכם. לגבי המושב הספציפי, אני ככה תפסתי את עצמי אתמול בערב בהכנה שיש סכנה מאוד גדולה שאלון ואני נסכים על כל הדברים, ולכן באמת אני אנסה להציב כמה דילמות שאולי באמת אוכל להתייחס, וגם אם לא, אחר כך באמת לדיון. אז אנחנו ננסה גם לחדד שאלות שלאו דווקא מה שנקרא משקפים את דעתו של הדובר, אלא באמת מתוך רצון אמיתי לשים פה את השאלות הקשות, ויש שאלות קשות. משהו שמעניין אותי, שוב, כמה הערות קצרות, משהו שאמרה לי מישהי ככה כמה חודשים אחרי פרוץ המחאה, החיבור של התרבות והשינוי החברתי והמדיום פה, אנחנו יושבים בסינמטק וראינו באמת סרט וזה לא במקרה, אני חושב שיש פה משהו גם לחשוב עליו. בסך הכל האנשים, כמו דפני ליף אגב, הרבה מהאנשים ורגב שיהיה יותר מאוחר ואנשים אחרים, הם באו מהעולם התרבותי, בעולם באמת של קולנוע ויצירה וכולי, ואני חושב שזה לא במקרה. כלומר, החיבור הזה יכול להיות חיבור מאוד משמעותי, היה חיבור משמעותי, ואני חושב שיש על מה לחשוב עליו בהקשר הזה. לגבי המחאה, בכל זאת אני לא מתאפק להגיד מילה ככה, רק כמחשבה. המחאה, לפחות בזמנו, וככה בחנתי את עצמי במדד הרגש, אם הייתי רואה את הדברים האלה לפני שנתיים ויותר, זה היה מרגש יותר, והיום זה עדיין מאוד מרגש, אבל פחות. אבל בזמנו המחאה נתפסה כאיזשהו סוג של מותג, כלומר, מי היה במחאה, מה הוא עשה במחאה, באיזה היררכיה הוא היה. כלומר, הכניס השאלות של לכאורה, המחאה השטוחה, עממית, כמו שנאמר פה, אבל הכניס השאלות מאוד קשות של יחסי כוח, ושאלות של גם איפה זה התחיל. הייתי ביום חמישי בדיוק, לא יודע מי מכם הזדמן, להיות בהשקה שלנו, שזה אג'נדה הסדרה הוא, איזה ארגון חדש, חלק מהצמיחה שלו, לפחות ברוח, זה באמת מהמחאה. ואז מישהו ישב שם במעגל, שישבתי עם עוד מישהו משתיל, הוא אמר, תשמעו, צריך להיעזר בארגונים החברתיים. ב-2011
הייתי במחאה ובכלל לא הבנתי, חשבתי שהכל התחיל ב-2011, ורק היום, 3 שנים אחרי, אני מבין שיש ארגונים חברתיים וזה לא התחיל ב-2011, וזה גם יצר, באופן מפתיע זה לא יצר המון מתיחות, אבל זה יצר מתיחות מול אנשים שהיו במעלים, לא יודע מפה זוכר ומחובר, בשנות ה-90 ובתחילת שנות ה-2000, ובוודאי במאבקים אחרים מוואדי סליב ופנתרים שחורים וכו'. והאמירה הזו גם, יכולנו לראות הד בדברים של דפני, האמירה שעכשיו התחלנו, כלומר זה מצד ארוך, שזה אני מאוד מתחבר, זה מרתון, וגם שם לא תמיד היה ברור שאנשים לא מבינים שזה לא ספרינט, אבל זה לא התחיל כמובן ב-2011 ובמעלים של רוטשילד, וזה גם צריך לשים על השולחן. לגבי הדילמות היותר כלליות, דיברנו על פוליטיקה של זהויות, ואני שם את זה ישר על השולחן, כי פוליטיקה של זהויות זה סוג של פיל גדול בחדר, ויש לנו כל מיני אסטרטגיות, יש לנו במובן הרחב להתעסק עם הפיל הזה, יש הרבה אנשים שפשוט רוצים להתעלם, כלומר זה משהו שמפריע, זה משהו שמאיים, אנחנו לא רוצים להעלות את זה, ופשוט אנחנו לא שומעים. והיה אפשר לראות גם בדברים, בנאום של דפני, היה אפשר לשמוע ככה את הצעקות למטה, על הדיור הציבורי ועל דברים אחרים, ואפשר לפחות בזירה כזו שיש במה, ויש מי שנואמת וכו', אפשר להתעלם. יש מי שאומר אנחנו צריכים להילחם בדבר הזה, כי זה הדבר שמרסק אותנו, ויש אנשים, אני חושב שאנחנו שייכים, שנינו יחסית לאסכולה הזו, שאנחנו צריכים לא רק להתיידד עם הפיל, אלא באמת לפתח איתו יחסים, ולעבוד איתו, ולרכב עליו. כמובן, אני מחובר לזכויות בעלי חיים, אז בהסכמה כמובן, אבל זה היחסים שאנחנו חושבים שצריכים להתארגם. לפני 2 בערך יצא לי לשבת במכון חשיבה, לא בשחרית, במכון חשיבה אחר, ומתישהו אמרתי, מה שנקרא כמשיח לפי תומי, הם דיברו על זה שהם רוצים להעביר את הידע שלהם, להפיץ אותו לקהל הרחב ולארגונים וכו', ואז אמרתי, רק תשימו לב שאתם, כל מי שיושב בחדר זה גברים, יהודים, אשכנזים, אקדמיים, אז צריך לראות איך עושים את התרגום הזה. זה היה ממש ברמה הזו של זה יכולה להיות בעיה, אז בוא נראה איך עושים את התרגום. ומאותו רגע כאילו נפתחו שערי הגיהנום, ושעתיים רק דובר על העניין הזה, כמובן לא על יהודים ולא על נשים ולא על אקדמיים, אלא הנושא של אשכנזים מזרחים. ובכוונה אני שם את זה על השולחן, כי זה נושא כל כך טעון בחברה הישראלית, ובהקשר של המחאה זה גם היה דוגמה טובה. בשנתיים למחאה, לא יודע מי זכה להיות באירוע הלא נעים הזה, הייתה התארגנות של הפגנה, 2 למחאה, ומה שקרה במקרה, כמובן שלא במקרה, ארגונים מהצד, בוא נגיד הצד המזרחי, ואני בכוונה שם את זה על השולחן הכי גס ובוטה, שזה הלא נחמדים והמעברה וכו', החליטו לעשות איזושהי צעדה ואירוע, והחבר'ה של דפני ליף, ושוב אני אומר את זה ברמת הכי כותרות כדי שזה ייכנס לנו לקרביים, ארגנו את הדבר שלהם, וכמובן שמתישהו הם שמו לב שהם מארגנים דברים מקבילים והחליטו לעשות את ההתארגנות ביחד, ובסופו של דבר מה שיצא זה פיצוץ אחד גדול. אנחנו ראינו, אני לא אדרש לשמות, את דפני כמובן ראינו כשחקנית מרכזית, הייתה שם גם השחקנית המרכזית מהצד השני, לא יודע מי מכם מכיר אותה, אבל אני לא אכנס לשמות כי זה לא העניין. בסופו של דבר זה נגמר בפיצוץ גדול ביניהן כמייצגות את הקבוצות שלהם, אבל גם בין הקבוצות, דבר מאוד לא פשוט. כלומר, גם כאשר יש תובנה, הבנה, סוג של מחויבות לייצר שיתוף פעולה, הרבה פעמים זה נגמר באמת בצורה של פיצוץ. ואז אנחנו חוזרים לשיח הישן, שיש את השד העדתי, כמו הסדרה של אמנון לוי, ומול זה איזושהי התעלמות ואמירה טוב, זה של שנות ה-50, או מול השסעים האחרים, זה לא שסע מרכזי. אז זה משהו שגם כמובן נכנס למחאה, ובשאלה הגדולה, בקונטקסט הגדול של הכנס הזה, של הצירים האלה, של פוליטיקה של זהויות, פוליטיקה מעמדית וכו', חייבים להידרש לזה ובאומץ. אנחנו לא יכולים להתעלם ממה שקרה אחרי זה ברמה הפוליטית. שוב, דפני התחילה בלהנחיח את המפלגות. אנחנו אחרי בחירות, יותר משנה אחרי בחירות, שמי שניצח זה בעצם הרפובליקאים, המחנה הרפובליקאי. של גברים מבוססים עם תפיסה מאוד מסוימת לגבי השוק חופשי. נאמר פה, הייתה סיסמה על השוק החופשי ומה אנחנו.
שזה מעניין, כלומר, מהצד האופטימי, וזה מה שאני תמיד אומר, בוא נסתכל על הלקחים ההיסטוריים, על מאי 68, שאחרי זה הימין עולה לשלטון בצרפת, אבל ב-81 בעצם יש מהפך, כלומר, יש פה איזשהו מרתון, וגם דוגמאות אחרות, גם בספרד, ראינו מחאה מאוד מאוד משמעותית, שהדים ממנה גם נכנסו למחאה הישראלית, והימין רגע אחרי, או כמה חודשים אחרי פרוץ המחאה, עלה לשלטון. אז יש פה איזה סוג של דיאלקטיקה שבסופו של דבר מתיישרת גם פוליטית או מקבלת ביטוי פוליטי, אבל עדיין זו שאלה. האם זה מתיישר? האם באמת זה לא אומר שהפסדנו? האם המייצג הפוליטי של המחאה, ואפשר להתכחש לזה, אבל יאיר לפיד בוודאי ניסה על הרוח של המחאה, שהוא שר אוצר של כולנו, אבל הוא תורח כל הזמן להגיד מעמד הביניים, מעמד הביניים, זה, לא יודע, זה אותי אישית, זה מקומם. אז האם באמת הרמה הפוליטית הזו היא משהו שאנחנו יכולים להגיד, טוב, זה בדרך, זה משהו שישתנה, או שזה אתגר גדול שמראה גם על סוג של כישלון? בצד הפלסטיני, הוזכר פה כמובן בהתחלה את הצד הפלסטיני או הערבי-ישראלי, ההתבדלות היא מאוד קשה, וזו מגמה שהיא לא קשורה כמובן למחאה, אבל המחאה הייתה רק דוגמה לדבר הזה. מאבק שאני לא יודע שוב, מי מאיתנו חשוף, ואנחנו בשתי לפחות, או בזירה שלנו של החברה האזרחית, מאוד חשופים, הנושא של השירות לאומי אזרחי. אני אתן דוגמה, לא אכנס שוב לפרטים, אחת הערים המעורבות, משותפות, פרויקט נהדר קהילתי של חבר'ה צעירים שמעודדים ונותנים מלגות, ויש שם באמת עבודה מאוד יפה של שירות בקהילה, שהוא לא תחת שום כותרת פורמלית, ובא ראש העירייה ואומר, אני רוצה לעודד בקרב הצעירים הערבים. אני לא זוכר אפילו אם הוא יתייחס לזה כשירות לאומי או אזרחי, זה לא שינה שום דבר. כלומר, ישר נוצרה חזית מתנגדת מאוד ברורה, אנחנו לא רוצים להיכנס לשום קטגוריה פורמלית, לא רוצים להיכנס להיות כפופים תחת משרדי ממשלה, לא רוצים לקבל כסף ממשלתי, ודאי לא במשרין. וזה באמת נושא שעל שולחננו, וזה בעיניי מאוד מדאיג, אפילו כאבא, אני לא מדבר עכשיו אפילו ברמה של החברה האזרחית. התהליכים האלה של הקצנה, ההתבדלות משני הכיוונים, אני לא שם עכשיו אשמה, אבל בוודאי שאנחנו מחויבים למצוא פתרונות לדבר הזה. אחד הדברים שנאמרו הרבה, וזה סוג של כביכול פתרון, וזה אמירה הרבה פעמים כלפי השמאל, מה שזה לא יהיה השמאל בישראל, תלכו לשטח, אתם לא בשטח, אתם מנותקים וכו'. השאלה אם ללכת לשטח זה באמת הדבר שפותר הכל. אני אתן דוגמה, אני גר בבור חייל, למי שמכיר, זה באזור עוטף עזה, ממש מטר מסדרות ממכללת ספיר וכו', ואני מאוד מעורב בסדרות, בכל מיני התנדבויות ועבודה קהילתית. התחלנו משבוע שעבר מאבק שנוגע לי אישית על הקו של סדרות ירושלים, המשרד שלי בירושלים, ויש הרבה מאוד סטודנטיות דתיות ואנשים עובדים וכו', שהם יוממים לירושלים, צריכים להגיע לירושלים בכל יום. וזו הייתה תמונה מרהיבה, כלומר קבוצה של 30-40 איש, באמת הסטודנטיות הדתיות והחבר'ה של הגרעין התורני שם, וקשישות ותיקות ממסדרות, ומזח, המרכז זכויות חברתיות, שמי שעומדת בראשו היא אישה דתייה, אבל רוב הפעילים הם חילונים, והחבר'ה של החממה למנהיגות רב תרבותית וכו'. מצד אחד, סיפור אופטימי מחמם לב, אנחנו, הנה, רק הבוקר קיבלתי מייל ממי שאחראי על התחבורה הציבורית בדרום, כבר מתחילים להזיז עניינים. נפלא. השאלה איזה קומות אנחנו יכולים לבנות על הדבר הזה. השאלה אם אנחנו יוצאים החוצה מהחדר, האם יכולה להיות לנו הסכמה ומאבק משותף. אני לא מדבר עכשיו אפילו על שאלות לאומיות, אני מדבר אפילו על שאלות אזוריות, על איך התחלקו המשאבים. היה מאבק של נגב טקסטיל למשל, ושאלתי את החברים שלי בגרעין התורני, למה אתם לא שם? והם גמגמו, אבל בסופו של דבר התפיסות שלהם זה תפיסות קלאסיות של שוק חופשי. המפעל הזה לא מתפקד, אין שום סיבה שהמדינה תיתן לו כסף. כמובן בסוגריים אני אגיד, המדינה נותנת הרבה יותר לאינטל וכאלה באזור, אבל זה לא משנה. כלומר, השאלה האם החיבור הזה שהוא באמת מחמם לב וחשוב לשמור עליו, זה לא שאני לא, אני משקיע באופן אישי הרבה מאוד כדי לטפח אותו, שאלה איזה עוד קומות אפשר לבנות עליו, ואולי הסיפור הפוליטי של בנט ויאיר לפיד, כמה שנגחך על האחים וכו', היה בכל זאת ניסיון, גם אם אופורטוניסטי, כי אנחנו בזירה פוליטית, לעשות משהו כזה, ואנחנו רואים שהוא נכשל. כלומר, אחרי כמה חודשים ראינו שהמחלוקות צצות ועולות, וזה לא 70-80% הסכמה, אלא נראה הפוך לחלוטין.
עוד דוגמה ששוב, אני רוצה לאתגר, אני כן מסתכל באופן אישי במובן האופטימי, אבל צריך להסתכל גם על החצי כוס הריקה. כל המושג של קהילות וקהילתיות, שמאוד פורח וצומח גם כמושג אקדמי ומושג של הזירה של שינוי חברתי, וגם בפועל, שוב, אני בקהילה הקטנה שלי יכול לראות את ההתעוררות, את הצמה, חלק באמת ממה שקרה במחאה, זה העניין הזה, זה המעלים, זה לא ההפגנות דווקא, אלא המעלים שאנשים הרגישו שסוף סוף יש להם לאן ללכת, לפגוש אנשים, להתחיל לשוחח, לצאת באמת מהמקום הזה של מדורת השבט הנוראית בעיניי, מול הריאליטי והכביכול משהו דיאלוגי או הדיאלוג עם הפייסבוק או משהו כזה, אבל פתאום אנשים הרגישו שהם יכולים לפגוש אנשים אחרים. אז מצד אחד התעוררות קהילתית, אבל אני עדיין שואל את עצמי, האם ההתעוררות הזו מצד אחד היא יכולה לחזק את הזהות של אנשים ואת האכפתיות ואת המעורבות, אבל מייצרת שוב התבדלות, כלומר יש אינטרסים קהילתיים מאוד מאוד ספציפיים, אצלנו אנשים מתעסקים בגינון שלהם ובשעת סיפור שאנחנו מארגנים וכאלה, אבל שוב נגב טקסטיל כאשר הם היו במאבק, לא היה שום סיכוי שאני אצליח להביא אנשים מבור חי למאבק הזה, שזה ממש שתי דקות נסיעה מאיתנו, ודבר הכי מובן בעולם, שאנשים נאבקים על מקום עבודתם. אז גם אני שואל את עצמי, לאן הקהילתיות הזו הולכת? נקודה לגבי המודעות. דובר על המודעות, אני חושב שזה ידובר לאורך כל היום. אין ספק שהמודעות השתנתה בכל מובן. כלומר, האנשים שראינו פה את רובם יכולתי לזהות, ושאלתי את עצמי, האם הם היו בזירה הזו לפני קיץ 2011, לפני 14 ביולי 2011, והתשובה היא לא. והרבה יותר אנשים נכנסים לשיח הכלכלי והחברתי ומעיזים להביע את דעתם. אנחנו רואים התעוררות גם בתקשורת ובפוליטיקה וכו'. אבל המודעות הזו היא חרב פיפיות, כלומר תודעה זה דבר נחמד, אבל לפעמים זה נעצר רק שם, וזה הופך להיות כלי פוליטי. אני אתן דוגמה קטנה שאני מניח שהרבה מכם מכירים, דיור בר השגה, זה הפך להיות מאיזושהי אזוטריה, משהו שבמקומותינו, במקומותינו של הארגונים והפעילים לשינוי חברתי מדברים, זה הפך להיות איזשהו שיח שכולם מדברים, כל הפוליטיקאים, ואפשר לראות באמת איך, אם היה גרף כזה של מודעות, היה פשוט קפיצה אדירה במחאה. זה הרבה עבודה שעשתה הקואליציה לדיור בר השגה, אגודה לזכויות האזרח, אנשים כמו אמילי סילברמן וכו'. עבודה מדהימה. כמה יחידות דיור בר השגה נבנו מאז בשלוש שנים האחרונות? יש ויכוח על זה, האם זה אפס או כמה עשרות בודדות, אולי בתל אביב הם יגידו שכן יש יחידות דיור בר השגה, אבל זה שואף לאפס. וזו הסכנה, שכולם מדברים את הדבר הנפלא הזה וכולם יודעים לשנן מה זה דיור בר השגה, אבל בסופו של דבר הישגים עין, והשאלה אם המודעות הזו לא תוקעת אותנו באיזשהו מקום, כי אין לנו מול מי להתווכח, אנחנו באים מהעולם הסביבתי, אז ראינו את זה גם בתקופות שהטרנד הסביבתי היה מאוד גדול, ואז אולמרט יכל להגיד לדוב חנין, יושב ראש השלולה הסביבתית, אנחנו לא מסכימים בשום דבר חוץ מהנושא הסביבתי, אנחנו רואים הכל עין בעין, שזה אמירה מדהימה, כמובן, כולם רוצים כביכול אוויר נקי ומים צלולים וכולי, אבל לא מוכנים לשלם שום מחיר, ויש פה ויכוח שהוא עלול להתשתש. והדבר האחרון שאני רוצה רק להנחיח את הסיסמה הזו, שאני מודה שאני לא לגמרי מתחבר אליה, אבל בשביל לתפאר את הדילמה, מה שנקרא, העניין הזה של בלי זעם לא תהיה מהפכה אמיתית, שזה נשמע מהפה של גדעון לוי, אז זה בכלל מוזר, אבל אני יכול להגיד שיש לי איזה סוג של רומן עם אחד מהפנתרים השחורים, דווקא אחד הפחות מוכרים, שמו משה, והוא כל הזמן מדבר איתי על העניין הזה, וגם בנוסטלגיה, וגם באמת חייבים לשבור ולהרוס וכו'. וקודם כל, אוקיי, אז קדימה, תוביל דבר כזה, אם זה העניין שלך, אבל כמובן שזה לא נעשה. ואני תוהה על הדבר הזה, כלומר, אני לא בטוח שהזעם הזה, אולי הוא לא קיים, אולי הארגונים החברתיים כן, יש טענה שהם קצת משטחים אותו עושים לו סובלימציה, אולי זה לא הכלים, אז אני שם סימן שאלה. אני יכול להגיד גם מהזירה האישית שלי, מאשתי שהיא צרפתייה במקור, היא תמיד אומרת, לכל ההפגנות האלה מאוד נחמד, אני לא בא, עוד ממאה תחנה הפחמית מלפני עשור, ברגע שתהיה מהפכה אמיתית, אני באמת אבוא. והשאלה, מה זה המהפכה האמיתית, מתי והאם היא תדפוק על דלתנו, איך היא נראית, האם היא נראית באמת כמו המשיח על חמור לבן או משהו אחר. וכל זה מוביל לשאלה של המנהיגות, שהיא בוודאי, אני מניח שלא נתייחס אליה, ואחר כך נשמח לשמוע גם את התגובות והרעיונות שלכם.
כלומר, מה הפנים של המחאה היו אמורות להיות פנים של שינוי של מנהיגות. אבל לא רק בפרופיל, כלומר, לא רק, שוב, הצעירים שהיו מנותקים או אנשים שלא היו מעורבים, אלא במובן של המנגנונים, במובן של המדיום, במובן של הדמוקרטיה. ועדיין, כאשר אנחנו שתיל ופעילים מסורים אחרים, ניסינו להקים את אספת המעלים, נתקלנו בקושי מאוד גדול. כלומר, אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, יחסי כוח מאוד מאוד בולטים, וקושי מאוד גדול לייצר את המשהו הנפלא הזה שכולם מדברים עליו, הדמוקרטיה ההשתתפותית, ולכל אחד יש חלק ומקום, אז זה עדיין אתגר. אז אם המחשבות, באמת אני מתנצל שזה בכותרות, אבל נוכל אחר כך להעמיק, המחשבות, השאלות, הדילמות, אני מעביר לאלון שוורץ, כאמור ראש מכון שחרית, בהרבה מובנים מורי ורבי, אז הזדמנות ככה להגיד תודה על כל השנים, גם בתנועה הסביבתית, מרכז אשל וגם היום בשחרית. בבקשה. לא הייתי לחוץ לפני שאבי דבר. עכשיו אני לחוץ. אני מפחד מאוד שאני לא אספיק, לא אספק את הסחורה, לפחות כאילו חלקי הבטוח. רשמתי לעצמי חלק מהשאלות שאבי, שאלות מעולות. אני מקווה שבין מה שיש לי להגיד לדברים שגם כן אבי אמר כרגע, תוך דיון איתכם, אנחנו יכולים לפתח קצת יותר את הדברים. אני רוצה, אני יכול לגנוב את זה? שנייה. יש פה גם, לא משנה. אפשר להדליק? יש מישהו שם? זה יהיה קצר. כן? יש? אין? יהיה? לא יהיה? אני אמור? מה? המחשב אני רואה. אני בסדר, רק אתם לא בסדר. אני רואה מה שהכנתי. מה? זה עולה? בסדר. אז אני רק כמה שקפים, דווקא רציתי להתחיל מכאן. זה כמובן אחד מ10 השקפים המקוריים של מבחן רושח. והרבה מאוד, לא צריכים לזכור, זה בסדר, אנחנו בסדר. כאילו, יותר טוב ככה, אני יכול לראות אנשים, כן? לפני זה, רק רואים אותי, זה דווקא טוב יותר ככה. והרבה אנשים בצדק התייחסו למחאה חברתית, בטח, בטח, בדיעבד, כמעין מבחן רושח. כאילו, אנשים ראו במחאה מה שרצו לראות במחאה. עכשיו, אני אקח את זה קצת צד אחורה, עוד שנייה, כאילו מה שאני אמרתי בשפה ההומנויטית זה יותר מדי פוסט-מודרני האמירה הזאת, ואני לא אלך למקום הזה. אבל יש גרעין של אמת בזה, ואנחנו צריכים להתמודד איתו, להבין אותו, להבין שבעצם כשאנחנו רואים את המחאה, המחאה פוגשת אותנו. והיו, כמו, ופה אני רוצה, התופעה הזאת היא הייתה תופעה מדהימה. היא הייתה תופעה מדהימה בסדר גודל היסטורי. ואנחנו צריכים להבין את זה. ברגע של סינמטק במרתף, עם קבוצה מצומצמת של אנשים, קשה לנו להרגיש שבעצם הדבר הזה עשה משהו, או עושה משהו, או יעשה משהו. אבל אני אומר בביטחון מלא, שתופעה כזאת היא לא דבר חולפת. הוא לא יכול להיות דבר חולף. הוא לא יכול להיות בסדר גודל כזה משהו כמו. צריכים להבין מה שהיה פה. עכשיו, אני רק רוצה להביא שני שקפים כדי לפתוח את הראייה. סקר שאנחנו עשינו שנה אחרי המחאה, רק. קודם כל על הדיון מי היה מעורב ומי לא היה מעורב. וזה צריכים להגיד את זה בצורה מאוד ברורה. העם תמך במחאה החברתית. חד משמעי וכמעט בלי הבדל משמעותי כאילו בין חלקים שונים. כל חלק, כולל החלק החרדי, כולל החלק הדתי-לאומי שיש שאלות שם שאני אעלה אותם, כולל החלק הערבי שהמספרים פה הם זהים
היהודי הערבי. תסתכלו, מאוד תמך, 44% ערבים, 43% יהודים, כלומר כמעט זהה וזהה, כן? תמכת במידה מסוימת. אז האמירה שיש כאלה שלא תמכו ויש כאלה, יש אמת, אני אתייחס לזה כרגע, אבל נתחיל מהנקודה הזאת. הדבר הזה סחף שנה אחרי המחאה, אנשים עדיין עמדו ואמרו, אני תמכתי. כן? התנגדות, תסתכלו על המספרים של התנגדות, במנה מסוימת 9%, מאוד מתנגדת, 7%, מספרים מאוד קטנים. עכשיו, אתה יכול לראות את זה לטובה, אתה יכול לראות את זה לרעה. בטח תמכו, מה היה קשה לתמוך בזה? הרי, כאילו, זה היה, כפי שאני ראיתי, את הראש, כל אחד היה יכול למצוא את, את המחאה שעבורה הוא תמך במציאות. ולכן השאלה היא לא רק שאלה אם תמכו, היא שאלה במה תמכו. והנה כמו שאלה נוספת כאילו לראייה הזאת שאני חושב שחשובה לנו. מתוך הרשימה הבאה, והצטרכנו למקד את זה לכמה שאלות, נא לציין מה היה עבורך המרחיב העיקרי של המחאה. מרד נקודתי על יוקר המחיה, תסתכלו, זה כבר מעניין, יהודים וערבים, הבדל מאוד משמעותי בראייה שלה. ביקורת על כל השיטה הכלכלית, כמעט 30% מהיהודים ראו את זה כמחאה על כל השיטה הכלכלית, 30% כאילו ככלל של אלה שהסתכלו בזה, כולל התומכים, כולל לא לתומכים. החסרת כוח לאזרחי המדינה, הנתון והדיון הדמוקרטי, שזה היה חלק בלתי נפרד של המחאה החברתית, כן, שאנחנו רואים פה מספרים של 13%, 12%, והשמאל נגד ממשלת הימין, שזה היה כמעט גורף, המקום של ההתנגדות של המחאה, הגיע מאלה שראו את זה. כלומר, כשאנחנו עשינו חלוקה בין אלה שתמכו במחאה, לבין אלה שלא תמכו במחאה, אלה שתמכו במחאה, כמעט אף אחד ראה את המחאה הזאת כמחאה של השמאל נגד ממשלת ימין. לאלה שהתנגדו, הרוב המכריע ראו את זה כשמאל נגד ממשלת ימין. ואני אחזור לנקודה הזאת. אבל אפשר לזכור, תודה. תם ה... כן. מה שאני מנסה להגיד שאין מחאה, יש מחאות. יש מחאות שונות שאנחנו יכולים לראות. ויש לנו איזשהו התמודדות, הייתי אומר, הרמנויטית, כפי שהזכרתי, על איך אנחנו קוראים וקוראים את המציאות. כי אנחנו יודעים שכל התשובות נכונות. אנחנו יודעים שגם זה היה שם, גם זה היה שם, גם זה היה שם. הבעיה שלנו זה שהפרשנות שתפסה מרחב מאוד מרכזי בדיון הציבורי, בטח בשנתיים האחרונות, כאילו, זה נרטיב, זה סיפור של כישלון. סיפור של כישלון בצד אחד, בסיפור, אני אומר, של התוכן של המחאה של יוקר המחייה בלבד. על היוקר המחייה, אז אנחנו יכולים לראות את זה מסביב בעיקר לתופעת של יאיר לפיד. אני חושב שבבית היהודי של בנט, שהבין שיש משהו במחאה, הציבור כנראה שמצפיעי בית יהודי, זה היה הקבוצה הכי לא תומכת בתוך המחאה, בין כל הקבוצות, כאילו אין לנו מספרים מספיק גדולים על מנת באמת להיכנס לניתוח הזה כדי להגיד את זה לביטחון מלא, אבל אנחנו יכולים לראות את זה. אבל שניהם לוקחים את יוקר המחיה ולתת מענה ליוקר המחיה בפרשנות שלהם הציבורית. ולכן הפרשנות הציבורית הפכה להיות בהרבה מאוד מובנים, אין לנו את הנתונים לפי דעתי, אבל זה נכון, דבר שווה לשאלה של הממד הביניים, ממד הביניים כפי שלפיד מגדיר את הממד הביניים, מעמד הביניים, סליחה, וזה הגדיר את זה. עכשיו, הזיכרון לצורך שאלות פוליטיות הוא הכרחי. המאבק על הזיכרון הוא מאבק לא פחות חשוב מהמאבק על צדק חברתי. איך אנחנו מזכירים ואיך אנחנו זוכרים דברים שהיו
היא נותנת את האפשרויות שלנו גם כן לשאוב מזה את האפשרויות לשינוי. איך שאנחנו מבינים את הדברים, היא גם כן מאפשרת לנו את המשאב. אני אתן דוגמה אחת, אולי שתי דוגמאות. דוגמה אחת, כאילו אתם שומעים את זה מהמפתח שלי, אני מגיע מהנוף אמריקאי. אם אתה מבין את החוקה האמריקאית של ניסיון בחוקה לשמור את העליונות של לבנים על שחורים בארצות הברית, אז זה יהיה החוקה האמריקאית לאורך השנים. ואם אתה מבין שהחוקה היא חוקה שבועה, כל אחד שווה בשווה, גם אם ב-1776 אתה מאפשר בזיכרון שלך את היכולת של החוקה באמת להיות כלי שהופכת מבחינת פוליטית את המעמד של לבנים ושחורים. עכשיו, הדרך שאנחנו זוכרים, מפרשים דברים, היא גם כן בישראל, על איך אנחנו מבינים את מגילת העצמאות, על מה יש בתוך מגילת העצמאות, על המאבק, על מה בעצם המסר העיקרי שיש בתוך הסיפור הזה. אלה כלים תרבותיים, כמו הוזכר פה את השאלה התרבותית, אלה כלים תרבותיים שהם מכתיבים לנו לא מעט מה שיהיה. ולכן, מה שאני רוצה לעשות לכמה דקות, זה לדבר על הפרשנות של המחאה. הפרשנות שלי של המחאה לצורך העניין, אבל הפרשנות הזאת היא ניסיון נוסף, והיא ניסיון להגיד לא רק היסטורי מה היה, אלא בעצם מבחינת פוליטי מה יכול להיות. ואני טוען שאיך אנחנו זוכרים את מה שהיה במאבק הזה, מה שיש במחאה הזאת עדיין, הוא כלי שאנחנו צריכים להשתמש בו לשינוי חברתי בעצמו. אני רוצה לדבר על שלושה דברים אז בהקשר הזה. סליחה, רק עוד דבר אחד. וברור לי שהפרשנות שלי, כמו כל פרשנות, כפי שאני אמרתי, זה הפשט. זה באמת מה שהיה שם. וברור לי שאין דבר שנקרא פשט. כאילו כל אחד מביא, כפי שאני הבאתי בתוך מבחן ראש, כל אחד מביא את העיניים שלו. אבל העיניים שלו פוגש מציאות אמיתית. בתוך המחאה, אחרי שחזרתי מחול, כאילו אחרי השבוע, שבועיים של המחאה, אני הסתובבתי, אני חושב שאני ביקרתי אצל 20 התארגנויות של אוהלים בארץ, מקריית שמונה בצפון, עד ירוחם, דימונה, באר שבע בדרום, וכמעט כל מקום בין זה לזה. והמטרה שלי, וגם כן בשחרית, לא היה לתת נאומים. זה היה לשבת עם אנשים ולנסות להרגיש מה קורה פה. וזה אני גם כן אדבר על זה ממש בסוף. הצורך קודם כל לשתוק ולהבין. קודם כל לטבע, אני חושב שזה היה אחד מהבעיות של המחאה אחריו. הניסיון של כל כך הרבה כוחות, גם מהשמאל, גם מהימין, הייתי אומר בעיקר מהשמאל, להפוך את המחאה להיות שלהם ואז לפרש את הפרשנות שכבר היה לי על המציאות על המחאה. אבל אני חושב שאחד מהכוחות של המחאה היה שהיה משהו חדש פה, משהו מרנן ובאמת חדש. עכשיו, חדש, אין חדש תחת השמש, בזה אני מסכים איתך. אבל בכל זאת, המתחדש הזה, הצורך לבנות משהו בצורה אחרת, אז אני מאוד מודע לזה שהפרשנות שלי היא גם כן אישית. אבל אני חושב שהאישית הזאת, אני מנסה להיות מאוד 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 קשוב למה שהיה באמת ומה האנשים אמרו, ואני חושב שהמאבק הזה הוא מרכזי. אני רוצה לדבר על שלושה דברים. העם, הצדק חברתי, ואז החיבור ביניהם, וזה הפוליטיקה, או במילה אחרת הדורש. העם דורש צדק חברתי, כאילו מי שהציע את זה, גאון. אגב, למי שיודע קצת פואטיקה, כן? העם דורש צדק חברתי, זה כמעט iambic pentameter מושלם. כמעט מושלם. ביום הראשון... מה? זה מועתק מתחלואים. כן, מתחלואים, כן.
שהלכתי לילדים שלי לבית ספר ביום הראשון של לימודים, אז כל הילדים בכיתה א' זה בתל אביב הולכים כאילו, העם, דורש, צדק חברתי, כולם הולכים, המורים חיכו להם עם אוהלים, והילדים נכנסו לבית ספר דרך האוהלים, כן, שהיו שם. הדבר הזה כולל בעצם מתח חשוב. עכשיו, הרבה מהדיון הציבורי הוא על הצדק החברתי. אבל הדיון הפוליטי בעיניי הוא במפגש ביניהם, וקודם כל על השאלה של העם. כי אני חושב שהסיפור המעניין, החשוב והנשכח, ונשכח אם אנחנו מדברים על המנהיגות, נשכח על ידי המנהיגות, זה העם. אני אקח סיפור אחד מכונן. סיפור אחד מכונן זה שמנהיגי המחאה של רוטשילד נסו לשכונת ג'סיקון בחולון ונפגשו איתם. ומה שהם פגשו שם זה היה, רוצים זעם? היה זעם. היה זעם, מי שמכם? מי אתם בכלל? אתם ילדי שמנת שרוצים דירה במחיר שאתה יכול לשלם עבורו בתל אביב? זה הבעיה של הצדק חברתי? סליחה שאני לא בוכה עבור המצב שלך, גם בניו יורק קשה לקנות, גם בפריז קשה לקנות, כן, מעמד בינוני. אנחנו יושבים, אין לנו, כאילו, אני אצטט את אריה דרי אם אנחנו נכנסים. אתם מדברים על אין לכם מספיק כסף לגמור את החודש? אין לי מספיק כסף להתחיל את החודש. ואני יושב עם זה במשך, כן, 60 שנה, 40 שנה, 20 שנה, בתוך שכונות עוני, ואיפה הייתם עכשיו, עד עכשיו? השארתם אותנו לבד, ועכשיו אתם רוצים לקחת גם את זה מאיתנו. גם הצדק חברתי עכשיו זה שלכם, לא רק את זה. מה זה היה בעיניי? זה היה מפגש בין הממד הבינוני, לבין מימד הפועלים, וזה אני אומר לזכותם המלאה והחשובה של המחאה של רוטשילד. הם הקשיבו, הם שמעו את זה. האם הסימון נפל, האם זה נכנס עמוק, אני לא יודע, אבל הם שמעו את זה, הם ראו את זה. אבל לא צריכים את הסיפור הזה. אתה הולך, כפי שאמרתי, הלכתי לכמעט כל מהל בתוך המחאה הזאת. ומה שאתה ראית שם זה היה מפגשים שאין בחברה בישראל. כי אנחנו כולנו חיים בתוך הבועות שלנו. ומה שקרה במחאה החברתית, קצת, בתוך המהלים, קצת, זה היה מפגש בין אנשים שלא פוגשים אחד את השני. האוהל במובן הזה זה מטאפורה פשוט מדהימה, כן? עוד אחד מהציטוטים של דפני ליף, כאילו, ההרצאות של דפני ליף, הנאומים של דפני ליף, כן? יצאנו לרחוב ומצאנו את הבית. האמירה הזאת בשפה האנתרופולוגית, אם אתם מכירים קצת חוויות נמנליות, היציאה מההיררכיות שכולם מכירים, לתוך אוהל, מהלל, מהל, מפגש, שווה ושווה, מסביב למעגלי שיח שאנשים לפעם ראשונה פוגשים אחד את השני. הכוח של הדבר הזה, שאם משהו הלך לאיבוד בתוך 3 שנים אחרי המחאה, היא לא הצדק החברתי. מה שהלך לאיבוד זה האמפתיה הזאת, הליכה, הרצון להוריד מחסומים. חסמים. הייתי בקריית אונו. סיפור יפה בעיניי, שזה מסביר משהו על מה שקרה שם, המזדמן של החוויה שהיה שם. דיברתי בערב, זה היה לפי דעתי 1 בבוקר, עם הבחור שהקים את המעל בקריית אונו. ושאלתי אותו, נו, תספר לי, איך זה היה? הוא אומר, טוב, אתה רוצה לדעת איך זה היה? ככה זה היה. אני התקשרתי, אני עובד, אני לומד לתואר שני, אני עובד אחר הצהריים בחנות לספורט, ואחרי שהגעתי מהמשמרת שלי, התקשרתי, זה היה 5 בערב, התקשרתי לחבר שלי, ואמרתי לו,
יאללה, אתה רואה מה קורה ברוטשילד שם? הוא אומר לי, כן, הוא אומר, יאללה, בואו נשים אוהלים. איפה? כאילו זה, למה? לקטע. הם שמים שתיים, עד הלילה, ארבע. הולכים לעבודה, שני החברים, הם חוזרים בחזרה, יש 15 כבר בפארק. אבל הדבר המדהים, ה-15 עכשיו פונים לשניים החבר'ה האלה ואומרים, נו, עכשיו מה? אז הם מסתכלים, מה? אמרתי, אוקיי, חודש עכשיו אתה במעל, מה למדת? ואז הוא אמר לי, בדרך שעוד יש לי צממורת מזה, הוא אמר לי, אתה רואה באוהל הזה, יש אמא חד הורית עם שלושה ילדים שמתקשה לשים אוכל על השולחן, היא שכנה שלי בבניין קרוב עליי. לפני שלושה שבועות לא ידעתי שהיא קיימת. עכשיו אני יודע שזו העבודה של החיים שלי. עכשיו, החוויה הזאת היא לא חוויה שולית, היא חוויה משמעותית שהייתה להרבה מאוד אנשים בתוך המדינה הזאת. הגילוי שיש אנשים אחרים ושיש ערבות הדדית, זה התחיל מהמחאה הכלכלית, אבל בואו נבין, אין שום סיכוי לצדק חברתי אם אין לי תפיסה של עם ואזרח. אם אני לא מרגיש ערבות הדדית עבור כל קבוצה בחברה, למה אני אשלם מיסים? עבור מה? עבור החרדים האלה? עבור הערבים האלה? עבור המתנחלים האלה? כל אחד, מה? עבור הצבא. אני אומר, עבור כל אחד מהם? כאילו, על זה אני מוכן לשלם מיסים? אני רק אהיה מוכן לשלם מיסים אם אני מרגיש שותפות אמיתית לאנשים. ואני אומר, לזכותו של המחאה החברתית הזאת, הם עשו את זה. הם הלכו לנצרת, והם הלכו לג'סי כהן, והם הלכו ממקום למקום. המפגשים האלה היו קשים, היו בעייתיים. והתיאור שהאבי נתן על המפגש, כאילו, מה זה היה, שנתיים למחאה, כן? הוא מראה כמה החברה הישראלית היא חברה שסועה, כמה היא חולה מבחינת חברתית תרבותית. המחאה הזאת, תעזבו את הצדק החברתי, הייתה אינטואיציה שצריכים לרפא את החברה. זה מה שהיה שם, זה מה שהיה במעלים כל לילה. תראה, לא יודע כמה חייביתם את זה, מכיוון שהסתובבתי, אז אני הרגשתי את זה. הייתי יכול באחד בבוקר, בכל ערב, במשך אוגוסט בספטמבר, אוגוסט בעיקר, לקחת רכב לכמעט כל מקום במדינת ישראל, ולפגוש קבוצת אנשים שיושבים ומדברים על העתיד של המדינה הזאת ביחד. קבוצה מזדמנת, לא אשכנזית, לבנה, כאילו מימד ביניים, אלא באמת חלקים שונים של... אני ישבתי בפתח תקווה, זה היה מרתק. רוסים, אתיופים, אנשים שלא מסתדרים במשך היום, חוסרי בית שבאמת הפך להיות את הבית, יחד עם עורכי דין ואנשי תקשורת וכל שישבו ביחד כשווים ושווים בתוך מקום. הוא מראה לנו גם מה הבעיה, והוא גם כן מראה לנו מה הפתרון האפשרי. על הצדק חברתי אני רוצה לדבר כמה דקות, ואז בסוף לפוליטיקה, ואז להשאיר זמן לדיון שאלות אחות. אני בשעון, אני בסדר. הזכרתי כבר לפיד. אני חושב שאגב הסיפור של לפיד, אפרופו העם, הוא סיפור מעניין. תשווה את יש עתיד כרשימה לרשימה של האבא שלו לפני 20 שנה. שינוי ויש עתיד. יש עתיד בכל זאת הבין משהו, ומשהו השתנה בחברה הזאת. הרשימה הזאת, אני לא בא כדי לדבר על הדמוקרטיה של יש עתיד, אני לא בא כדי לדבר על השר האוצר שלנו יש עתיד, אני לא בא, אני מדבר על האינטואיציה שמה שאני אומר, בפוליטיקה יש אנשים שמבינים את זה, כן? אפשר להגיד שזה ציני, לא ציני, אגב, אני לא חושב שזה יהיה ציני.
אני חושב שבאמת, גם כן אגב הדיון שזה היה טיפשי, אידיוטי, טמטום לגבי החרדים, טמטום בעיניי, אפרופו הדברים שאני אומר, אבל אם אתה רואה את ההקלטות שכשיאיר לפיד הולך לדבר עם, עם קבוצות חרדיות, כאילו, זה מעניין, זה מעניין, זה לא מתנשא, זה לא מהמקום הזה, אתה שומע את זה, אתה רואה את זה, כאילו, כאילו, צריכים להבין שמשהו משתנה בתוך החברה הזאת, מחברה, תגיד את זה בשפה האקדמית, מהגמוניה לבנה, כן, תל אביבית, שמאלנית, כאילו כבר לא שמאלנית, מרכזית, לעולם לא הייתה שמאלנית, בואו נתפקח על הדברים האלה, לחברה שהכל פתוח והרב תרבותיות שלה היא פשוט בועטת בכל מקום. והכל אגב, אם אנחנו מדברים על, על התמורות של הזמן שלנו, אלה התמורות. מה יהיה העמוד שדרה של החברה בישראל, זה מה שיכתיב את 20 שנים הבאות שלנו. כאילו, אם יהיה אפשרות, והמחאה הייתה לה איזשהו גרעין של אפשרות במקום הזה, אפשרות לבנות באמת עמוד שדרה, שהיא עמוד שדרה אמפתי, מכיל, מאפשר, יש את זה. על הכלכלה, אמרתי, לפיד, מה שאני אמרתי לפיד, אני אומר, גם לפיד וגם שלי יחימוביץ', אם אקח שתי דוגמאות, לפי דעתי עשו עוול למחאה. לשניהם עשו עוול למחאה, וזה קשור לשאלה של ידע, ומאיפה ידע בא, ואיך אנחנו מבינים את הידע. הידע במחאה היה ניסיון להבין בקושי, בהבנה, שיש ידע, יש ידע בשטח. יש ידע, ידע בדיונים אצל אנשים, יש כבר פרקטיקות כלכליות, חברתיות, אנושיות. אבי אמר, כאילו כבר שנים, אנחנו יודעים את זה, אתה יכול לקחת לגעת כמעט בכל מקום במדינת ישראל ובונים אלטרנטיבה במשך שנים כבר. לא מתיימר לקחת שלטון, לא מתיימר לעשות, אבל הגרעינים של הדבר הזה נמצאים. והם לא נמצאים, בטח לא בכלכלת השוק, אבל יש לי חדשות כאילו קשות, גם לא במדינת הרווחה. יש ניסיון איכשהו לחפש משהו אחר. משהו שבאמת עומד על היזמות. משהו באמת עומד על כל אחד בכלכלה שהיא משרתת את האנשים, משהו שמאפשר, כן, שטח שווה בין אנשים שכולם יכולים לצאת, עבודה שהיא לא חלום וחינוך שהוא בוא נעשה הייטק, אלא עבודה שהיא נותנת לי כבוד, גם פרנסה וגם כן מבחינת מי אני כבן אדם, מה אני רוצה מהחיים, מה אני רוצה לילדים שלי, הבת שלי רוצה להיות עובדת סוציאלית, הלב שלי איתה, והראש שלי, אני יושב שם ואומר, יאללה, מאיפה היא תרוויח כסף? מכיוון שאין כבוד בתפיסה הכלכלית שלנו למשהו שאיננו אך ורק להרוויח כסף בתוך השוק של המאה ה-21. מהדברים האלה הוא לא נמצא. ולכן אם מסתכלים על המחאה, המקום של המורים, אבי מגיע כדי לשבת על ידי, המקום של ה... המקום של המקום של המורים בתוך הדבר הזה, שהמקצוע שלי כבר לא מקבל הכבוד שהוא קיבל במשך שנים. עובד סוציאלי, אני נזכרתי. כאילו, יש מאבק לגבי מה זה עבודה, מה זה פרנסה, האם אני בכלל יכול לעשות את הדברים האלה בכבוד, מה זה חינוך? כאילו כל הדיון, אני בא כאילו ממחלקה בבית ספר לחינוך באוניברסיטה, כל הדיון הזה של חינוך, כאילו, על מנת להתחרות במאה ה-21, כאילו, זו שפה זרה לי. כאילו, השפה הזאת היא בעצם אומרת אך ורק אנשים מסוימים, אך ורק יכולים להתמודד, שהם יהיו הייטקיסטים, שהם יהיו זה, מצוין, אני מאוד בעד הייטקיסטים. אבל 90% מהמדינה הזאת וכל מדינה לא יהיו הייטקיסטים. לא רק מכיוון שהם לא יכולים להיכנס לזה, אלא גם כן מכיוון שהם לא רוצים. מה אנחנו מאפשרים? איזו שיטה כלכלית? והקשר בין כלכלה לדמוקרטיה, וזה כאילו משפט אחרון בקטע הכלכלי. ואז אני אעבור לפוליטי. כלכלה היא קשורה לגמרי, לגמרי עם שאלות דמוקרטיות. אנחנו דואגים על זכויות האדם, השאלה של זכויות האדם היא שאלה מאוד מאוד מרכזית בתוך כל תפיסה לגבי צדק ושוויון וכולי.
אין שוויון דמוקרטי במקום שיש כאלה עם כוח כלכלי אדיר. לפני המחאה החברתית היו פילוסופים רבים שדיברו על זה שהמחלה המספר אחת, ג'ון דוי, שאני נורא אוהב גם בחינוך וגם בפילוסופיה כללי, המחלה מספר אחת זה חוסר שוויון. כי בעצם זה כבר לא אדם אחד, הצבעה אחת, אלא זה דולר אחד, שקל אחד, בהצבעה אחת. ומי שיש המון כסף, הוא שולט על המערכת, ולכן זה היה מאבק דמוקרטי, על הדמוקרטיה ועל האופי של הדמוקרטיה, ועל מה זה להיות אזרח. אזרח לא רק הולך לקלפי, אלא אזרח שהוא פעיל. ואגב, גם על הדבר הזה, אני חושב מהמחאה מחוץ לחדר הזה, חי ובועט מאות, מאות, אם לא אלפי יוזמות שמצאו את הלידה שלהם בתוך המחאה. אנחנו עבדנו בשחרית בפוליטיקה המקומית. יש 20 רשימות חדשות של אנשים, בעיקר שהיו מעורבים במחאה, וכך רק דוגמה אחת ברחובות, אפרופו של העם, בצדק חברתי, עשו ברית בין האתיופים של הצד הזה של הרכבת, של פסי הרכבת, וכאילו האקדמיים של הצד הזה של רחובות של הזה. אבל הבינו שהברית הזאת זה הברית בין המקומות. ולכן להערכתי היה פה, ולא רק כאן בישראל, יש איזשהו חבלי לידה של איזשהו התמודדות עמוקה לגבי שאלות כלכליות עמוקות, והבנה שהשאלה הכלכלית היא שאלה חברתית והיא שאלה דמוקרטית. ולא להשאיר את זה בצד של הדיון, אלא בסופו של דבר זה במוקד הדיון. ולאחרון חביב. ארבע. יש פוליטיקה. וזה אני רוצה לדבר על ההווה ולא על העבר. מה שאני מנסה להגיד שיש פוליטיקה בדבר הזה. אני כבר הזכרתי, ואזכיר טוב, החטא, אם אני מאשים את המנהיגות הפוליטית של המחאה, זה לא על הקטע של הצדק החברתי, זה הקטע של העם. אנחנו יודעים שהגבולות בין קבוצות בישראל הן חומות, חומות. כאילו מזרחי אשכנזי, כאילו אבי דיבר עליו, יש כאלה שרוצים לחשוב שזה לא קיים בתוך החברה, אלה שאומרים שזה לא קיים בחברה, רק מנסים להשתיק שוב ושוב ושוב את זה שזה עוד איך. ג'סי כהן, ירוחם, דימונה, כלומר תבחרו פריפריה, פריפריה גיאוגרפית, תלכו לדרום תל אביב. הזעם, ויש זעם, ובצדק יש זעם. יש כאילו כניסה ענקית של פליטים שכל אחד מהם הלב שלי כאילו נשבר מהסיפור של כל אחד מהם שמגיע לדרום תל אביב, כל אחד סיפור חיים שלא עלינו הדברים האלה. אבל המדינה זרקו את הקבוצה הזאת לתוך המקומות הכי מיואשים של החברה בישראל, והשמאל שוב מסתכל על הפליטים ולא על העובדים ולא על המקומות. וזה אני חושב יושב עמוק בתוך המחאה, איזשהו ראייה, אפשרות להסתכל על הפוליטיקה. חייבים לרפא את המקום. פוליטיקה, ויש מחקרים מכאן עד הודעה הבאה, ג'נתן הייטלר, אלה שמכירים, פשוט חומר מרתק, The Righteous Mind, אנחנו הולכים לתרגם את זה לעברית. אנשים לא מקבלים החלטות רציונליות. אתה לא תשכנע אף אחד פוליטי. אף אחד פוליטי על ויכוחים רציונליים, על עוד מחקר ועוד מחקר ועוד מחקר. זה לא עובד ככה. קודם כל מהלב. קודם כל אמפתיה, קודם כל שיתוף גורל, קודם כל את האפשרות להבין שאנחנו בסדר, וקודם כל אגב מבחינת רציונלי להבין שבצד השני יש אמת גם כן. תודעה כוזבת, וזה ויכוח גדול, הוא הדבר הכי מתנשא האפשרי בעולם.
מה זה? אני כמובן אין לי תודעה כוזבת, רק אתה יש לך תודעה כוזבת, כן? אז למי יש ומי אין? מי מתנשא ומי לא מתנשא בתוך הסיפור הזה? הפוליטיקה הזאת, שהיא פוליטיקה שהיא מורידה את החומה, באמפתיה פונה לכל החלקים של החברה בישראל, בלי ניסיון בשלב ראשון להשיב את הכל. אני לא צריך להפוך את כל הסיפורים להיות אותו סיפור, אבל אני דורש מכל אחד, והפוליטיקה הזאת, שהיא פוליטיקה שאני פונה, הוא אומר, בדלנות, משפט אחרון, זה מאבק בין אלה שפונים את הראש שלהם או על החברה, או מהחברה, לבין אלה שפונים את עצמם באמפתיה לתוך החברה. ושם נמצא המאבק על עתידו של מדינת ישראל. תודה רבה. תודה על הדברים המרתקים באמת, והכל מצולם אגב, אז זה חשוב. הכל מתועד. טוב, אנחנו רוצים לעשות מה שהטפנו לו לפחות, וכן לפתוח את זה. שלוש הערות ממש קצרות. קודם כל, באמת התייחסת לאי שוויון, ובזמן האחרון מי שקורא דה מרקר, אז יכול לראות את הנתונים והוויכוח מסביב למספרים של פיקטי, אז אנחנו רואים באמת מספרים מזעזעים. זה קצת מזכיר לי שוב, המקום שנפגשנו לפחות בתנועה הסביבתית, אנחנו כל הזמן אמרנו, כן, העולם הולך, ועדיין, הולך לקראת התנגשות בכל מה שנוגע לשינוי האקלים, אבל אין ברירה אחרת, משהו יהיה חייב להשתנות, ועדיין קשה להגיד שהעולם בגדול תפס כיוון אחר, למרות הרבה דברים אופטימיים. אז השאלה אחרי כל זה, האם יש כן מקום לאופטימיות, או האם אנחנו, המגמות עדיין הן אותן מגמות. לגבי הפרקטיקה, אז בסופו של דבר נגעת בזה, יכול להיות שהשאלות וההערות ייקחו לשם, אולי בסוף תתייחס לזה, אבל לא נתנו עדיין הרבה פרקטיקה, חוץ מההליכה לפוליטיקה. סיפור קטן, מאיר כהן, התייחסנו ליש עתיד. אז בן אדם שלכאורה זה הפנטזיה שלנו, שהוא יגיע לפוליטיקה, ראש עיר, מאוד מעורב, היה מורה, מנהל וכו', מזרחי, מדימונה, כל מה שאתם רוצים, ועדיין הוא הולך לאיבוד ביש עתיד, בגלל שהוא לא חלק מקבוצה חזקה שמגבה אותו, הוא חלק מקבוצה אחרת שמגבה אותו לכיוונים אחרים. אז שאלה גם, אם הולכים, האם פוליטיקה זה פשוט הפתרון, כל פוליטיקה, או שיש דרך לעשות את זה? ודבר אחרון, האינטרסים, ושוב, מהעולם הסביבתי, הרבה פעמים אמרנו את זה, שחשבנו כפעילים, שכל העניין זה לפקוח את העיניים, נביא את הנתונים לרמת חובב, לבתי הזיקוק, לכל מיני מקומות, ואז יפקחו עיניהם וישתנה הכל, ולא היא, כיוון שיש אינטרסים. וגם פה, יכול להיות שיש עדיין נאיביות מאוד גדולה בדברים שלנו, אנחנו אומרים, רק נביא את הנתונים האלה של האי שוויון, רק נבוא באמת לכיכרות וכו', יפקחו עיניהם של בעלי האינטרסים והכל ישתנה, ראינו שזה לא עובד ככה, ומה עושים כדי לשנות את זה? קודם כל, דווקא הנקודה הראשונה של השאלה של אי שוויון שהולך וגובר, ולאלה שלא מכירים את התזכור של אבי לגבי הכלכלן פיקטי מצרפת, זו תופעה מדהימה. כאילו, ספר אקדמי יווה שאני קראתי, כלומר, יש לי קינדל, אז אני הורדתי את הפרק הראשון לקרוא את זה, ספר קשה לקריאה, רב מחר, מספר אחד על הרשימות. עכשיו, כאילו, גם שם, זה מעניין, כאילו, בצד אחד, וזה הדיכאון, הדיכאון הוא כמה שזה נכון, כמה פערים האלה הם ענקיים, והחדשות הטובות היא כמובן שיש יותר ויותר, כאילו, משתמשים למודעות, הייתי אומר, תודעה, לתוך הדברים האלה ואיך הם נראים. וזה אולי קשור קצת שאתה אופטימי, גם אני אופטימי, אבל אופטימיות, אני אחזור לזה בסוף הדברים, רק ספציפית, אני חושב שאנחנו צריכים להיזהר לכל הכיוונים, לא להיות דטרמיניסטי בתוך הראייה הפוליטית שלנו. מה שאנחנו יודעים, בוודאות מלאה, שעוד 20 שנה המדינה הזאת תהיה שונה בתכלית ממה שהיא היום.
וכל מה שאתה צריך לדעת כדי, כל מה שאתה צריך לדעת כדי לדעת שזה נכון, זה להסתכל 20 שנים אחורה, ולהסתכל על המדינה לפני 20 שנה ומה המדינה הזאת היום. כלומר, עצם העניין של השינוי קורה, השאלה היחידה היא באיזה כיוונים השינוי הזה קורה, איך זה קורה ולמה זה קורה, וזה לא דטרמיניסטי, הכל פתוח, תסריטים שונים לגבי העתיד ואיך אנחנו רואים את זה, דווקא בגלל זה הדמוקרטיה ואזרחות כל כך, כל כך מרכזית וחשובה לתוך הדברים. זה לגבי זה. תראה, דיחה של המחאה, בואו נתחיל בשני דברים, קודם כל רוטשילד. רחמים, חבר'ה ששמו אוהל בתוך זה והפכו להיות, כן, כוכבי רוק במדינת ישראל, בלי שום הכשרה, בלי מידיעה, ילדים שנכנסים, לפי דעתי הם ניבטו את זה בצורה מדהימה, וכל טעות שקרה בהמשך, ויש טעויות, ויש טעויות שאנחנו לא יודעים, יש טעויות כן, ואנחנו לא יודעים האם היו עושים ככה, עושים ככה, צפוי מראש, ככה הדברים. וככה הם נמצאים. יחד עם זה, על המנהיגות, טעות לראות את המנהיגות כרוטשילד. טעות לראות את זה ככה. לטוב ולרע, היה משהו מאוד ביזורי, כאילו ביזורי בתוך הסיפור הזה. אמרתי, לאלה שהלכו לאספות העם של הסיפור, ראו את המאבקים זהותיים, הפריפירליים, הפוליטיים שהיו שם, וראית את היצרים של הסיפור הזה, ומי בעצם מוביל את זה, ומי לא מוביל את זה, ומי חלק ומי לא חלק, ואיך לראות את זה. הפוליטיקות הפנימיות של זה, שבוודאי ובוודאי טעות לראות את רוטשילד כהמוקד היחיד שתוך הסיפור הזה. בתקשורת, במדינת תל אביב וכולי וכולי, בטח שכן. אבל בחוויה הארצית דברים שונים. יחד עם זה משהו על הפוליטיקה והכניסה לפוליטיקה, וגם כן הייתה שאלה נוספת במקום הזה. הייתה לי דווקא שיחה ארוכה על זה אתמול, שגם כן השפיע עליי כאילו בראייה, גם שאני חושב שאני כבר הייתי שם. הקושי עם פוליטיקה, זה מה שאני אמרתי לגבי איך אנשים מקבלים החלטות. פוליטיקה זה זהות. ניקח סתיו, לא משנה מה, יש עכשיו תנועה מחאה, ברגע שהיא נכנסה למפלגת עבודה, המחאה הפכה להיות של מפלגת העבודה. היא נכנסה לתוך המקום של המלחמה, והנה זה באמת שמאלנית, הנה זה באמת מהמקום הזה וכולי. היכולת שלנו לשנות, כן, את הדינמיקה בין קבוצות, היא לאפשר לשנות את הגבולות של המקומות האלה. הפוליטיקה, בטח הפוליטיקה הארצית, נכון ליום זה, לא עוזר לנו לעשות את זה. הוא לא עוזר לנו. הריצה לפוליטיקה, הריצה למקום הזה, הוא מקום שבעיניי, הוא ברמה הזאת, במקום הזה, בטח במפלגה מסוימת, לא משנה מה, הוא יכשיל את מהלכים האלה. עכשיו אני אומר יכשיל כאילו שזה כבר עדיין קיים, בועט, חי. אין 500,000 אנשים ברחוב. ואם דפני לפיים תעמוד ותבקש הפגנה מחר, יהיו 3,000 אנשים שיגיעו לשם. צריכים גם את זה להבין, זה לא אומר שזה מת. זה אומר שהיה את הדבר הזה, הוא התגלגל לדברים אחרים, נוספים, שונים, וגם את זה צריכים להבין את זה ולראות את זה, ולהסתכל בפרספקטיבה יותר רחבה. זוהי המציאות של הדברים. על השמאל ואז מספר אחרון על, משפט אחרון על אופטימיות. ציטוט שבתוך המחאה הזאת, שאני מסכים בטח, בטח, בטח ברוטשילד, זה היה קבוצה שמאלנית, אנחנו יודעים את זה, גם כן היו לי שיחות, אנחנו יודעים את זה, כאילו הם הגיעו מהמקומות האלה, לא בפריפריה, זה לא היה אחידה, אבל אני אומר, המנהיגות בגדול, בגדול נטייה, ראייה וכו' הגיעה ממקומות האלה, בגדול, העבר שלהם וכו'. לא בפריפריה, לא כל מקום ברוטשילד, בטח לא כאילו, שכונת התקווה אם אני הולך, כאילו, שהיו גם כן כאן בתל אביב, מערים שונים של הסיפור הזה. אבל בכל זאת, אני חוזר ללב של עצמו שני דברים שנאמרו לי בתוך הדיון הזה. אמרו לי בבית קפה, קבוצה של המנהיגות, שמאל, אני בטוח, אני לא בטוח שאני בכלל מגדיר את עצמי שמאל כבר.
וזה הגיע מהמקום שהוריד את המסך ושמעו אנשים אחרים, והבינו את ההתנסות שיש בשמאל הישראלי, והבינו את החוסר ההבנה גם על השאלה של הכיבוש אגב. כאילו, השאלה של הכיבוש זה, אני אפתח פה, כאילו, זה, אבל אני אומר, גם את זה, יש התנסות ויש ראייה ויש כולי כמור, והיכולת לשמוע, לא לקבל, אבל לשמוע את הקור של הימין, שחלק מזה, בטח בשאלה של ביטחון, בטח שזה שפחד, שפחד כאילו מגיע ממקום אמיתי ולא מקום מזויף, זה לא רק עמידה פסיכולוגי, יש סיבה לישראלים לפחד, כאילו המקום הזה בתוך הדיון הזה, ברגע שאתה מוריד את זה ומאפשר את הדיונים האלה להיכנס, הדיון גם כן נשמע אחרת. אני בקבוצת דיון שיצא מהמחאה כבר שנתיים, עם קבוצה מרתקת של האנשים שמגיעים מזוויות שונות של הסיפור הזה. אבל הציטוט השני, וציטוט זה גם כן קשור למה שהוא אבי אמר, וזה גם כן מישהו שהביל. שהתחילו לצוק עליהם, איפה הכיבוש, איפה הכיבוש, איפה הכיבוש, איפה הכיבוש. אז אמרו להם, 20 שנה אתם התעלמתם מהחברה בישראל, אנחנו יכולים להתעלם מהכיבוש לקיץ אחד. עכשיו זה ציטוט בלהט של הרגע, בדיון של הרגע, אני לא רוצה לפתוח את זה, אני רק רוצה להגיד, החברה היא לא חד-ממדית, יש טקטוניה פה. עם זזות שונות. זזים פה, המקום הזה נראה אחרת. זזים בדרום תל אביב, הפליטים נראים אחרת. זזים במקום אחר, כמו המקום הזה, יש כל כך הרבה מקומות של חולים, של כאב, כן? צריכים אמפתיה במקומות האלה, ולא בזרקו רק במקום אחר. כי אנשים, כאילו, הם סוחבים את המקומות האלה יחד איתם. כאילו, את המציאות הזאת. אופטימיות, משפט אחרון. סיפור, עוד אחד, דווקא לא מהמעלים, נתתי הרצאה לקבוצת ישראלים בהרווארד, והתחילו לדבר גם כן, אפופו, המחאה, מה היא עשתה, מה היא עברה, ותתה, כל הדברים האלה. אז בחור אמר משפט כזה, הוא אמר, תראה, אני הייתי בקיץ בארץ, והמחאה התחילה, ואני ישבתי על הספה. שבוע ראשון עבור, החברים שלי התחילו לזוז למקום, התחילו לפעול, התחילו לעשות, לא זזתי מהספה, מה זה יעשה, מה זה כאילו אפשרי, כאילו הכוחות הם כל כך חזקים, מי אני, מה אנחנו יכולים לעשות, שבוע שני ישבתי על הספה, שבוע שלישי סוף סוף אני קמתי מהספה שלי והצטרפתי, ואני לא חוזר לספה. כן, המקום הזה שהוא קצת דיסקריפטיבי וקצת משל לב לגבי מה אפשרי. אופטימיות היא דורשת עבודה, היא לא נאיביות. היא מסתכלת ישר על הכוחות, על זה שזה לא דטרמיניסטי, על זה שינוי. הוא רואה את הכאב של כל קבוצה ולא מנסה לעשות את זה. ומזה בונה אופטימיות, זה האופטימיות האמיתית ורק בזה ינצח. אז המון תודה. מילה אחרונה, ואנחנו תכף יוצאים להפסקה, אז באמת, בכל זאת מילה אופטימית, אני ניסיתי פה להביא את הדילמות, ואני רוצה גם שנשאר עם הדילמות והשאלות, ואני מתחבר למסר האחרון של אילון, שזה דורש הרבה עבודה, גם אם אנחנו אופטימיים וחייבים להיות אופטימיים אם יוצאים לשטח, אין, זו אסטרטגיה פוליטית, זה לא משהו שאפשר לא לבוא איתו. עדיין לשאול את השאלות כל הזמן, למדוד את עצמנו ולא להסתפק בכל מיני ניצחונות מקומיים. ובכל זאת אני רוצה ככה רק מילה מהזווית ראייה של החברה האזרחית. גם הייתה התייחסות, אני חושב, לדבר הזה בסרטון. סוג של, לא יודע אם מפץ גדול, אבל בוודאי מפץ לא מבוטל, של הרבה מאוד התארגנויות שיצאו, התגבשו, במהלך הקיץ 2011, והן עדיין פעילות, או כאלה שדווקא עכשיו צומחות ומסגשגות. היום אחר הצהריים יש בבית שמש כנס השקה של המשמר המקומי, של 12 קבוצות ברחבי הארץ, שעושות מה שהמשמר החברתי, שגם הוא התכונן על רקע המחאה, אז הוא עושה במשך שנים בכנסת. המעברה לא נחמדים, כל מה שקורה היום בדיור הציבורי, למי שבקי, כאילו קוראים שם הרבה מאוד דברים יפים, והרבה מאוד התארגנויות ופעילים, שוב, שלא ראינו לפני כן, ובמובן הזה זה כבר משהו שמחלחל ומתגלגל ומשתרשר, במובן הזה אופטימיות, ועדיין האתגר שלנו הוא עצום, זה צריך לגייס כל אחד ואחד מאיתנו במה שנקרא 110%, את כל הנשמה והלב והראש וכו'.
ואני מאמין שבסוף ננצח. המון תודה לאלון, המון תודה לכם. יוצאים להפסקה של רבע שעה, ואחר כך אנחנו חוזרים.